כן נערכים ברגע שבונים בסיס חדש, זה כבר נכנס לאחד השיקולים. אם אני אקח בסיס היום ויפזר בו עמדות התנה, אני אקריס את כל החשמל של הבסיס, כי הוא לא תוכנן ככה. כשבונים בסיס חדש, אז אנחנו כבר בבסיס מתייחסים לזה, וכמובן, אם יהיה תחנות דרך שמאפשרות דיבלוק, אז אנחנו... רגע, אפשר, אבל בסוף, בסוף אני רגע אגיד גילוי נאות. הייעוד שלי הוא לנצח במלחמה. הציר המרכזי שמוביל הוא פלטפורמות מבצעיות. לפעמים אני בסמכות מחריג, בגלל שיש היום כל מיני מערכות מתקדמות של זיהום אוויר למשל, שפוגעות לי במיתר המבצעי, אני עשוי להחריג את זה רגע, להביא, כמו שאמרתי, כל רכב שלא עומד בשום סטנדרט תקינה. אבל אמרת גם להוציא את משלם... מצד שני, לכן אנחנו מחפשים איפשהו, ברגע שזה לא פוגע בצורך המבצעי, יש את הערוץ המבצעי, יש את הערוץ התפעולי לוגיסטי, כמו שנשאלת אותם, אנחנו מאוד רוצים, אני לא משרד האנרגיה ולא משרד הזה, שוב, איפה שאנחנו יכולים לעשות את זה יזום בבניית בסיס חדש, אנחנו לוקחים את זה בשיקול. זאת אומרת, אנחנו כבר פרטי יכול לעשות את זה, אז חוקי הוא גדול עם ה... לא, זה תמיד בן אדם פרטי כבר שעוד, אבל מי אין מספיק חשמל. עוד שאלות, אחרי זה... רגע, רגע, רגע. איך מציגים לכם טכנולוגיות? ניגשים אלינו אחרי ההרצאה לכל מי שהגיע בתחפושת שלי ומדבר. אני רגע מקווה שאני מדייק במספרים, כי קודם כל שוק הרכב החשמלי בארץ הוא פחות מ-10%. זה רגע עובדה. יש לזה הרבה סיבות. רגע, בעיניים שלי למול בוצעו, כשצהל הולך למהלך כלשהו, מבוצעת עבודה הנדסית וכלכלית. בוצעה פה עבודה כלכלית. יש חד משמעית חיסכון בצריכת הדלק, ושוב לא צריך להרחיב על זה, יש פחות פליטת, יש חיסכון בצריכת, בעלויות, רגע, בעלויות בין דדלוק לבין רכב חשמלי, זה, סמוך עליי, קח את זה כנתון, יש חיסכון בעלות בסוף שאנחנו משלמים, מעבר לזה, שוב, זיהום אוויר, פליטת גזי חממה, רגע, אז אמרתי, כשאנחנו קונים מסעית סטנדרטית מוצר מדף, מה שמטריד אותנו שאנחנו שמים מאחורה המון המון תחמושת נפיצה, זה אתגר. אנחנו מתחילים עכשיו לעסוק במסעיות מונעות על בסיס מימן, זה מטריד אותנו. אבל אנחנו מתחילים להתחכך באירוע הזה, שוב, בגלל מהכיוון של האנרגיה. אין לי תשובה, אין לי תשובה, אני הולך לפתור את זה ככה. אם הייתי פותר את זה, אז כל אלפי המסעיות הלוגיסטיות שלי כבר היו מונעות לא על בסיס דלק. אבל אתה צודק, צריך להיות משהו בטיחותי מספיק, כדי שאני ארגיש בנוח להוביל עם זה תחמושת. אז אוקיי. שאלה אחרונה, ואנחנו נסיים, אם יש, אם אין, חבר'ה, תודה רבה, תהנו. אני נוהג לפתוח בבדיחה על חיל האוויר, אבל עכשיו שיש פה חבר'ה בחיל האוויר, אז
הניוד בצהל. ואני אשאר גם כמה דקות לשאלות, אז יערכו אתכם. אז אני סגן אלוף ודים, אני ראש ענף רכב וניוד בחטיבה הטכנולוגית ליבשה. החטיבה הטכנולוגית בגדול בגדול אחראית על כל אמצעי הלחימה שהיבשה עוסקת בהם, מהנעל, דרך הטנקים ועד הטילים. באמצע יש גם את עולם הניוד שאני אמון עליו. בהקשרי סמכויות, אנחנו סמכות רישוי עצמאית מטעם משרד התחבורה. אם אתה מצלם, תגיד לי להכניס את הבטן רק כדי שאני... בתוך צה"ל אנחנו הסמכות הטכנית העליונה בהיבט ההנדסי, חריגות ולמעשה כל נגיעה בהיבט האוטומטיבי והדיגומים בכלי רכב. אנחנו עושים לא מעט פרויקטי פיתוח לצד רכש מוצרי מדף, שגם על זה קצת נדבר, ומה הכיוונים שלנו בהקשר הזה, ואפילו משתעשעים פה ושם בעולמות המחקר והפיתוח. אז על מה אנחנו נדבר היום? בגדול בגדול, אם יש פה מישהו שלא מבין עברית דרך אגב, אמרו לי לשאול, פצצה. יש פה מישהו? אתה שואל בעברית. If there is someone who doesn't speak Hebrew, we have really cool videos, so you can enjoy the videos and catch up later. אז אנחנו, על מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר קצת על ניוד מבצעי, ניוד לוגיסטי, ניגע בעולמות ה-IoT, פיתוח פלטפורמות שאנחנו עושים, רכבי מפקדים ועולם הבט"ש, שזה ביטחון שוטף שאנחנו מתעסקים. על מה פחות נדבר? על אוטונומיה ורובוטיקה, אבל אני כן אזכיר את זה ככה בסוגריים. זה תצטרכו להירשם להרצאה הבאה, ושיהיה לנו בהצלחה. מה שאתם רואים בסרטונים זה בדרך כלל כל מיני ניסויים שאנחנו עושים. אנחנו בתוך הצבא עושים גם ניסויים, מעבדת רכב, גם יש לנו מפעל יצרני, פנים צהלי, וכמובן אנחנו עובדים מרבית תעשיות הרכב גם בארץ וגם בעולם, ומנסים למצוא רגע את הבלנס בין דברים שאנחנו עושים לבד לבין אמצעים אזרחיים לחלוטין שאנחנו עושים להם אדפטציות. דברים סטנדרטיים למעשה שאנחנו עוסקים בהם, יש רנסנס בעולם הרכב בצה"ל, פחות או יותר כל פלטפורמה צה"לית שאולי שמעתם עליה או אתם מכירים, אנחנו מתעסקים בה היום, מהליסינג של משרתי הקבע, דרך מובילי הטנקים וכמובן הפלטפורמות המבצעיות. אני אנסה ככה לתת סקירה מקיפה על הכל. אנחנו מרעננים את שיפי המפקדים של צה"ל, מדרג המ"פ עד דרג המח"ט. אם שמעתם פעם זה היה סופה, היום אנחנו בג'יפי רנדלר and still going, זה על פניו מוצרי מדף, יש פה גם רכבי מנהלה שהם פורד, זה מוצרי מדף אבל זה אף פעם לא באמת מוצר מדף, כי אנחנו משתמש די קיצוני, אנחנו משתמשים מערכות קשר שמוזנות מערכת חשמל נפרדת, אנחנו צריכים ניגודי גחון כי אנחנו לפעמים עושים דברים פחות חביבים ממה שאנשים עושים לרכב הפרטי שלהם, וכמובן מהתקי נשק דרך התקי אלונקה לפנות פצוע. תחום שאנחנו מאוד מאוד בתוכו זה תחום ההובלה הכבדה. הובלת רקם זה אירוע שמעסיק אותנו מאוד, לצערי אין בעולם מוצר מדף שנותן מענה להובלת רקם, גם בגלל המשקלים, גם בגלל הגיאומטריה, המוצבים שלנו תמיד יהיו אחרי העיכול הכי חד במדינת ישראל, גם בהיבט מורכבות הנהיגה בכלים האלה, וזה ממש תחום שאנחנו משקיעים בו משאבים רבים מאוד במסגרת תוכנית רב שנתית ללוגיסטי, הכנסתי את הבטן, אתה יכול ללכת על זה. אנחנו רואים פה דוגמאות לכל מיני דברים שאנחנו עושים, בעיקר הנתמך מאחורה, על פניו עגלה פשוטה, ההנדסה מאחורה היא מורכבת מאוד, ולהגיע למוצר בשל זה כמה שנים טובות. כמובן גם ראש הגורר זה אירוע שאנחנו עוסקים בו, בדרך כלל מוצר מדף עם התאמות. מה המשקל של טנק היום? יש פה מישהו דובר צה"ל שמסתכל, הרבה. והיופי במשקל טנק, שככל שעובר הזמן הוא רק הולך וגדל, הוא אף פעם לא הולך וקטן, כי תמיד יש מערכות אקזוטיות נוספות שאנחנו רוצים. יש לנו תוכנית רב שנתית בעולמות הלוגיסטיקה, אני
עדיין נשאר מצד אחד הובלת רקם, שזה אירוע ייחודי לצה"ל. מצד שני, משאיות יחידתיות, תובלתיות, נתמכי דלק ומים, כל מה שמביא לוגיסטיקה לשדה הקרב, על הכביש. החלוקה אצלנו היא מאוד דיכוטומית בין כביש לשטח, ויש פה אירוע מאוד מאוד, בתמונות אתם רואים בדרך כלל משאיות יחידתיות פשוטות לדרג היחידה. האתגר שלנו שאנחנו מובילים תחמושת על האירוע הזה, אז כל נושא החומ"ס והעמידה בתקנים, זה האתגר המרכזי. טוב, זה כבר חלק יותר מעניין. אנחנו אחרי הרבה מאוד שנים עוסקים בניוד לעומק. מה זה אומר ניוד לעומק? זה כלי רכב שהם יבילי אוויר. הם יכולים לעלות על מטוס או מסוק ומונחתים בעומק האויב. וזה למעשה פיתוח שאנחנו עושים ביחד עם חברת אלטה. זה לפתח כלי רכב מאפס. ולמה מאפס? כי אין משהו שעומד בצרכים שלנו. זה רכב שהוא קל משקל בגלל היעילות האווירית שלו. מצד שני הוא צריך לקחת המון המון משקל על עצמו. הוא רובוקו ברכב הזה, הוא יכול לשמש כניוד לוחמים, הרבה לוחמים, פינוי פצועים, הובלת ציוד. ואם העולם הולך ומתקדם לעבר איכות סביבה ומערכות מתקדמות, אנחנו מתכננים פה רכב כאילו אנחנו בשנות ה-80. זה רכב שאמור להיות הכי פשוט, כמה שפחות אלקטרוניקה, מכני לחלוטין. אנחנו מבינים שהכוח הוא אוטונומי בשטח, והוא צריך לדעת להסתדר לבד. אם משהו נשבר הוא בכוחות עצמו. יש פה מערכות כפולות למשל, מערכת הדלק כפולה, אם יש בעיה במערכת דלק אחת, עוברים למערכת דלק אחרת, וזה אירוע שאנחנו עוסקים בו הרבה בזמן האחרון. אנחנו כבר עם דגמים שלי מאוד ונערכים לייצור סדרתי באירוע הזה. אירוע מרתק, אתם רואים גם כל אינץ' שאנחנו מקבלים באווירות של הרכב, בתמונה למטה אתם רואים את המתלה. בסוף זה מה שיש, עם הכלי הזה אתה צריך לצלוח את הלחימה. זה קצת אקטואליה, זה לאחרונה היה יום האדמה, וכל מה ששמעתם שאולי קורה בפיקוד המרכז ובאיו"ש, זה ממש תמונות מהחודש האחרון, אירוע חריג מאוד, כלי רכב ממוגנים נכנסים באור יום לג'נין, זה לא קורה הרבה. למעשה בסרטון הזה מהטלגרם לדעתי, אתם יכולים לראות את שלל הפלטפורמות הצהליות הממוגנות שקיימות. יש רכב קטן, בינוני וגדול. הרכב באמצע, בתמונה למעלה, זה רכב שקוראים לו הפנתר. הוא מבוסס על מסעית FMTV של חברת אושקוש. הוא פיתוח, כל מעטפת המיגון והמערכות היהודיות זה פיתוח עצמי בתוך צהל, והוא גם מיוצר למעט השלדה. שמגיע כמוצר מדף מאושקוש, כל המעטפת מיוצרת, תוכננה ויוצרה בצה"ל. לצערי, ברמה הלאומית, אבל לשמחתי כמהנדס, בגלל שהכלים האלה בחיכוך יומיומי, אנחנו, יש לנו המון המון תובנות, גם על המיגון, גם על הדיגום של הכלי, ואנחנו ממש משפרים אותו תוך כדי תנועה. כלי שמוביל הרבה לוחמים. זה באמצע, בסרטון הבא אתם יכולים לראות רכבי דוד, גם בפעילות, גם זה מהטלגרם, זורקים בבוקי תבערה, רכב שמבוסס על פלטפורמת טויוטה לנקרוזר. אנחנו בהתנעה של פרויקט להחליף את הרכב הזה, ובדור הבא גם היקף לוחמים יותר גדול, גם רמת מיגון יותר גבוהה, ואנחנו יוצאים, מתניעים למעשה עכשיו פרויקט אמיתי של רכב ממוגן, ואלו יהיו שתי הפלטפורמות העיקריות שלנו הממוגנות לביטחון שוטף של גבולות מדינת ישראל. גם פה נגיד איזה מילה אקטואלית, מי שעוקב קצת אחרי המלחמה ברוסיה ואוקראינה, אז רואה את השיירות הלוגיסטיות של הרוסים נתקעות, לא רק כי בגלל הפעלת הכוח, אלא כי המשק מיושן, ואנחנו במגה פרויקט בעולמות הניוד של רענון משק המשאיות הטקטיות בצה"ל, כי ההחלטה אסטרטגית גם פה אנחנו הולכים על פלטפורמה של אושקוש, יש לנו שתי צירים.
ומשכנים אותם בראי מלחמה. כלומר, זה כלי שאנחנו מתייחסים אליו כמו טיל. הוא יהיה חד פעמי, הוא יצא למלחמה פעם אחת, יש בו אחת מלחמה על הכיפה, וזה ציר משמעותי מאוד שאנחנו מובילים. ברקע אנחנו צהל כמו צהל, כל המוצרים פה, כמעט כל המוצרים שראיתם, אנחנו לוקחים אותם הרבה מעבר לקצה גבול היכולת, יש את הגדרת היצרה, אנחנו כמובן מתעסקים במערכות האוטומטיביות ומביאים אותו ליכולת המסת משקל בעשרות אחוזים יותר ממה שהוא תוכנן אליו במקור. מילה על הרכב החשמלי, כי זה עכשיו באופנה. הרכב למעלה זה רכב אמג'י, שהתחלנו לעשות פיילוט בקריה בתל אביב, ורכבי ההבטחה שככה מסיירים סביב הבסיס הם רכבים חשמליים. זה פיילוט שהיה מוצלח מאוד, ואנחנו לוקחים את זה לשלב הבא. בראייה הצבאית, כל רכבי ההבטחה בבסיסים צפויים בשנים הקרובות להיות מוסבים לרכבים חשמליים. זה אירוע שהוא פשוט מאוד לוגיסטי, אתה לא צריך תשתית לאומית להתנה, אתה במערכת במעגל סגור, אתה נמצא כל הזמן בציר קבוע, ואתה יכול לפתור את זה. אם התשתית הלאומית לא יודעת לתמוך אותנו בהתנה, אז ברגע שזה רק בבסיס, זה אירוע פשוט מאוד. כן יהיו רכבים שהם 4x4, כי חלק מהבסיסים הם נסיעת שטח, וחלק מהכלים יהיו מוצרי מדף סטנדרטיים פשוטים. לצד זה, אתם רואים פה מודל למטה של ההאמר, שגם פה אנחנו קצת מתחנכים לבצע האמר חשמלי, כבר יותר בראי של פעילות מבצעית ורגע לשלב כלים חשמליים בלחימה, שיש לזה יתרונות, למשל הגעה חרישית, אבל פה יש כבר מורכבות טכנולוגיסטית יותר גבוהה, ובשלב הזה זה עוד לא משל להיכנס כמוצר מבצעי, אבל אנחנו מחכים להגיע לשלב שזה כן יהיה משל. זה סיפור מעניין, זה רכב שקוראים לו רם, זה רכב שפיתחנו עצמאית מאפס, לא היה כלום ופיתחנו רכב. הייעוד שלו, בראייה ההוליסטית רצינו לקחת מסעית ולרדד אותה לרמת בני. כלומר, יכולות מסעית, גם בהיבט של המסת משקל, גם העובדה שהנהג יושב בקדמת הרכב אין מנוע כדי להגדיל את שטח המסע, גם יכולת יבילות אוויר. הייעוד של זה היה להחליף את סבלי החיר, היה בצהל בא משהו שנקרא סבל חיר, כלקח ממלחמת לבנון, משהו שהולך עם הכוח ונושא משקל, לצורך העניין פרד מכני כזה, וזה התבסס על באגים אזרחיים שפשוט החזקתית לא היו מחזיקים מעמד, ולכן פיתחנו רכב רובוסטי שנותן מענה, תוך כדי גם כל מיני יחידות מיוחדות מביאות בו עניין, וגם עליו אנחנו ככה משתעשים ברעיון של להפוך אותו לחשמלי. כל התכן של הרכב, מהשקדה ועד מערכת ההיגוי, הוא פיתוח עצמי של צהל אין-האוס, וגם הייצור שלו כמובן, יש כלי אחד שנמצא, שהתחיל השבוע ניסויים, נכון? השבוע התחלנו לעשות עליו ניסויים, אז זה לגמי, אם ראינו בהתחלה שאנחנו קונים רנדלר של חברת ג'יפ ושמים עליו שנורקל ומיגון גחון, אז פה אנחנו למול צורך מבצעי מ-0 מפתחים רכב. אני אגע קצת בעולם ה-IoT, או בשפת העם, מדע נתונים. יש לנו מאגר נתונים בלתי נדלה בעולמות הרכב, פעם אחת במערכות מידע שיש לנו, אם זה מערכת דיון מוסכים או מערכות לצריכת חלפים, פעם אחת ממערכות שאנחנו מתקינים יזום ברכב, אם זה מערכות עזר לנהג, שרגע שולחות דיווח למפקד אם הנהג משתולל על הכביש, נוסע מהר, אם זה מערכות עזר למאחזק, אם עכשיו הנהג נדלקה לו נורת חום מנוע, והוא ילד בן 19 וזה פחות מעניין אותו שנדלקה איזה נורה, אז החמ"ל או המפקד שלו מקבל התראה ברכב כזה וכזה שנמצא פה ופה, נדלקה נורה כדי שרגע יפעל לעצור את הרכב. ואם היום ברכבים המתקדמים אנחנו יודעים לקבל המון המון חיווי ממערכות הרכב עצמם, בגלל שהרכב מרושת בחיישנים,
יש לנו אין סוף מידע שאנחנו באמת באמת עם יד על הלב לא עושים אותו כלום. ואנחנו עמוד בתוך פרויקט של לייצר איזושהי מערכת שתיבנה בשלבים, בהתחלה זה יהיה מערכת, היום זה ברמה, או עד היום זה היה ברמה ידנית, שמישהו יושב מנתח את הנתונים וגוזר משמעויות מאפידמיה דרך צריכות חלפים חריגות או דברים החזקתיים. עכשיו אנחנו בשלב ה-BI, אבל החלום זה, הוויז'ן זה שיהיה לנו ממש מערכת AI לבריאות, שיהיה לנו מערכת AI שתפעל בכמה וקטורים. פעם אחת אנחנו רוצים החזקה חזויה. אנחנו מאמינים שטיפול 10,000 עבר מן העולם, אנחנו רוצים שתהיה לנו התראה, הרכב עוד X קילומטר או X זמן צריך להיכנס באופן יזום לטיפול, ווקטור שני זה נהג בהרבה מאוד מהתאונות לצערי שאנחנו מתחקרים בתוך הצבא, אם היינו יודעים שנייה קודם היינו מונעים את התאונה, כלומר סוג הרכב, רמת הסיכון של הנהג והמצב ההחזקתי של הרכב למול ציר תנועה יביאו לתאונה. בדרך כלל אנחנו מגלים איזה מסעית שאסרנו עליה בציר נסיעה בציר מסוים, אבל מישהו בכל זאת נסע והתהפך, ולכן אנחנו רוצים לחזות את התאונה הבאה על ידי מערכות שיש לנו ברכב שישדרו לאחור, ואנחנו נדע לעצור, אם זה פיקודית או הנדסית, לעצור את הרכב לפני שהתאונה הבאה תקרה. אני אסכם בשקף אחרון ואולי אזכיר גם את נושא האוטונומיה, ואז אפשר לכם לשאול שאלות. אז נתתי סקירה רגע על מה צהל עושה, זה רגע טעימה קטנה, מה שביטחון המידע מאפשר לי להגיד, יש עוד המון המון צעצועים שאני פחות יכול לדבר עליהם. פיתוח רכב צבאי זה אירוע שהוא מורכב, הוא שונה מפיתוח רכב אזרחי רגיל. אני אתן דוגמה הכי בסיסית שיש, מזגן, ברכב סטנדרטי מזגן, המפונקים יגידו שזה... אי אפשר לנסוע בלי מזגן, אבל בגדול בגדול אתה יכול להגיע מנקודה א' לנקודה ב' בלי מזגן. ברכב ממוגן זה מערכת מצילת חיים. להתקין נשק על רכב, אתה נכנס לכל מיני סוגיות של רעידות ותאוצות, ורגע אתה לא רוצה פליטת כדור לא רצונית, וזה רק כמה דוגמאות רגע על קצה המזלג שאנחנו ככה מתעסקים איתם. מעבר לזה סוגיית הנהג, עלות מול תועלת ו... פשוט הנדסית של פלטפורמות. הבולט האחרון פה הוא שיתוף פעולה. זה הכנס השני כבר שאני מדבר בו, וגם אמרתי בכנס הקודם. אנחנו בית מערכת לעולם הניוד, ואם יש פה איזה מישהו שיש לה, שמייצג ארגון שיש לו רעיון, משהו, מוצר חדשני, אנחנו קשובים מאוד ורוצים להתחכך בכל טכנולוגיה חדשה. עוסקים בזה גם בענת מימן וגם בעוד כל מיני דברים, אז אנחנו פה בשבילכם לכל רעיון ומוצר שיכול להציד אותנו קדימה. הבטחתי להגיד רגע מילה על רובוטיקה ואוטונומיה. במקביל לענף הניוד שיש בחטיבה הטכנולוגית ליבשה, יש ענף שלם שעוסק בפיתוח מערכות רובוטיות ואוטונומיות, מרחפנים ועד לניהוג כלי רכב מרחוק עד למצב של ניהוג אוטונומי לחלוטין. אנחנו עוסקים בזה המון, משקיעים בזה המון משאבים. יש גם מוצרים בשלים כבר שמשמשים את הצבא, אם זה פלטפורמות ניוד רובוטיות נקרא לזה ככה, עדיין לא בסקל סדרתי, אבל כן במוצרים ביחידות מיוחדות וכל מיני אבלואציות מבצעיות שאנחנו עוסקים בהם. זהו, תודה רבה, ושאלות אם יש. התוכניות שלנו זה לנצח במלחמה והכי בזול ומשלם המיסים שאפשר. רכב חשמלי, אנחנו מבינים שהעולם הולך לשם. אנחנו כארגון ערוכים, אני אקח את זה אפילו צעד אחד קדימה. עכשיו אנחנו נערכים למכרז גדול, לליסינג למשרתי הקבע. כבר במכרז הזה אנחנו מתכננים שיהיה לנו פיילוט של מאות רכבים, נקרא לזה, כאופציה. להתחיל לתת למשרתי הקבע
זה הרבה לפני הרכבים התפעולים. זה רגע רכב אישי למשרת הקבע, אנחנו נהיה לדעתי הארגון הראשון בסדר גודל כזה בארץ שיעשה את זה. זה לא מתאים לכולם, אבל מי שעושה מסלול של בסיס בית, בסיס בית, זה יכול לתת לו מענה, ומשרת הקבע יוכל לבחור, וגם אנחנו מקווים לתמרץ אותו. אנחנו מאוד מאוד רוצים להיכנס לעולם של החשמלי, אבל אנחנו, אין לנו שליטה בתשתית הלאומית, אני לא יכול שמגעת בדרך לבסיס או לתרגיל או הביתה לא יהיה לו נקודת טיפלוק בדרך, או שזה, פלוס יש את האירוע הפסיכולוגי שזה רגע יטריד אותו. אז איפה שזה רכבי ביטחון כאלה, אירוע שלו, שלו. ברמת הרכב אין אתגר, המוצרים קיימים, זמינים, אפשר להתחיל להתחכך, ברמת התשתית, תשתית ההתנה, אנחנו לא שם שוב ברמה הלאומית, זה האתגר שלנו, אנחנו